משימת הסיכום. משימת הסיכום בעצם מספרת איזשהו סיפור בהתחלה. התלמידים למדו כל מיני דברים. זה ייקח לי 5 דקות לעבור על זה, מי שירצה שאני לדבר איתו אני יכול בנפרד. תלמידים יכולים לבחור בין 2 משימות, או להטיל סגר, או לעשות חיסון על האוכלוסייה. המשימה של החיסון היא קלה יותר, אם יש לכם תלמידים קצת מתקשים, החיסון הוא קצת יותר קל להבין, החקירה שלנו היא יותר פשוטה. התלמידים מקבלים כאן איזשהו סיפור מסגרת, מה הם צריכים לעשות, ויש להם 2 יישובים. יישוב אחד של אנשים שהם קצת יותר צייטנים, עם שכונות מרווחות ותושבים שמתייחסים ברצינות למגפה, ומקום אחר שבו השכונות הן צפופות והתושבים עמיתים בחומרת המגפה. הם יכולים לבחור את אחד היישובים, אם בא להם להתעסק עם אחד מהמאפיינים האלה, כדי לבחון את המודל. ובעצם זאת המשימה. יש להם 4 מרכיבים במשימה. קודם כל הם צריכים לבסס את הידע שלהם, קצת לחזור על הדברים שלמדו, הם צריכים לגבש תוכנית פעולה באמצעות המודל, והם צריכים לשכנע את המתנגדים לתוכנית הפעולה שלהם, ובסוף לסכם את העבודה. עכשיו אני כבר יתחיל להגיד, משימת הסיכום היא המלצה. זאת עבודה שתלמידים מגישים לכם. אתם יכולים להחליט שאתם מגבירים או מנמיכים את הווליום מחלק מהמרכיבים. אם תלמיד צריך לעשות את זה בשעתיים, יכול להיות שהוא לא יספיק לעשות את הכל. אם אתם רוצים לתת לו כמה שיעורים לעשות את זה, או כמה שעות לעשות את זה, אז הוא יצטרך את הזמן, ואז הוא יכול להתעמק יותר. יש לתלמידים כאן מודל חישובי בגרסה שמותאמת למשימה, יש להם מקורות מידע, ויש מכוון, שיכול לסייע גם לתלמידים וגם לכם לבדוק את העבודה. מקורות המידע כוללים בערך 50 או 60 מקורות מידע, שממוינים לפי נתונים, מאמרים, מאמרים בעברית דרך אגב, יש כאן סקירה בביבליוגרפיה די נרחבת, מקורות לנתוני תחלואה אם הם רוצים לעשות, לחקור אותם, פודקאסטים אפילו, סרטוני הסבר, וגם מאמרים באנגלית, ואפילו דברים מהעיתונות הפופולרית. אני הפרדתי פה בין מאמרים מדעיים למאמרים העיתונות, וגם ממש כתבות עומק וגיליונות שלמים של מרכז המכון לביולוגיה דרך אגב, שהתעסקו במגפה ובמגפות בכלל, למי שרוצה קצת יותר להעמיק, גם לכם. אז אלה מקורות המידע שבעזרתם יכולים לכתוב את העבודה, יש להם כאן הרבה מאוד מקורות ידע. בואו נתחיל עם בסיס הידע. בעצם בשלב הראשון הם צריכים בעצם לבסס את הידע. יש להם כאן בעצם את 4 תחומים שהם למדו: רקע היסטורי, מנגנון ביולוגי, ניתוח מתמטי של נתונים ומידול התרחישים. שוב, אתם יכולים להחליט שתלמידים מתמקדים רק בדבר אחד או עושים את הכל. בכל אחד מהם כשהם לוחצים נפתחים להם שאלות מנחות, שאלות חקר מנחות שהם יכולים לענות עליהם ממקורות המידע. זאת אומרת, זאת עבודת חקר, זאת משימת חקר פתוחה, ומה שיש לכם פה זה בעצם שאלות מבנות, שאלות מנחות, אתם יכולים להשתמש בהם, אתם יכולים להמציא אחרות, שעושות את התיאלוך הזה, כשהמטרה בסופו של דבר לגבש תוכנית פעולה להתפשטות של מגפה. תחליטו איך אתם מנהלים את הסגר, מכל השיקולים. יש להם פה גם ניתוח של נתונים אמיתיים, יש כאן משימת חקר עם קישור, פה אין להם קישור, פה יש להם הנחיה לחקור נתונים אמיתיים, ובסוף אחרי שהם עשו את כל החקר הזה, במידול דרך אגב, יש להם כאן קובץ חקר ספציפי לאיך חוקרים את המודל בהיבט של החקר, של הסגר, הם יכולים להתעמק בזה ולעשות רק את זה כפעילות אפילו, אתם צריכים תיכנסו אחרי זה ותסתכלו, אני לא מראה לכם הכל, ובסוף הם צריכים לגבש תוכנית פעולה, תוכנית הפעולה הם צריכים להגדיר את המצב ההתחלתי של המגפה, להגדיר מה זאת הצלחה, כמה מתים הם רוצים להגיע, מה משך המגפה, ולנסות להריץ את המודל כמה פעמים עד שמגיעים לתרחיש הזה שהם רוצים. הם יכולים כמובן לעצור את המודל, להכניס את הסגר, להוציא את הסגר, לשים סגר במידות שונות, עד שמגיעים ליעד שלהם, והם צריכים להצדיק את הבחירות שלהם. אוקיי? והחלק האחרון, הם צריכים לשכנע את המתנגדים. יש להם כאן כל מיני טענות למה סגר זה דבר גרוע, והם צריכים לענות למתנגדים על סמך מה שהם עשו. זה לדעתי החלק הכי חשוב בעבודה, כי פה הם צריכים בעצם להצדיק את הטענות שלהם, יש להם כאן טיפ על ניסוח של הסבר מדעי, איך בונים הסבר מדעי, מקורות מידע, ובסוף הם עוברים לסיכום. סיכום העבודה יכול להתבצע בכמה דרכים, הם יכולים לכתוב כתבה לעיתון, להכין סרטון, להכין מצגת או לכתוב עבודה סטנדרטית, בכל אחד מהם יש להם כאן עזרים, הם יכולים ככה איך בנויה כתבה בעיתון, יש להם הסברים, איך לכתוב כל אחד מהם, כך שכל תלמיד יכול לבחור את הסגנון המועדף עליו, וכל מורה,
יכול לבחור את הסגנון המועדף עליו, ולתת לתלמידים להגיש את העבודה בדרך שנוחה לו. אפשר להם מאוד יצירתיים פה, אפשר להכין כתבת טלוויזיה גם עם הפלאפונים שלהם, מה שהם רוצים. ובסוף, תלמידים ומורים יכולים להסתכל בעצם על המכוון, שזה בעצם קובץ עם טבלה שעוזר לכם, שנייה זה ייפתח, להבין בעצם מה מרכיבים במשימה ואיך מנקדים אותם. אתם יכולים כמובן לשנות את זה, זה בוורד, לעשות את זה איך שרוצים. זהו, זאת המשימה המסכמת, זאת משימת חקר פתוחה. אם יש לכם זמן לעשות אותה, אני חושב שתלמידים יכולים להרוויח. שאלות לגבי משימת הסיכום? מה דעתכם על זה? זה נראה לכם גדול מדי, קטן מדי? תגובות? משהו? זה נראה לי לא פשוט. אז עוד פעם אני אומר. אני חושבת על עצמי, לא, אני אומרת, אני חושבת על עצמי, אני בדרך כלל מנסה לתת עבודה שאני חושבת שאני אוכל להתמודד איתה, כן? אני חושבת שזה משימה מאוד מאוד מורכבת. לא יודעת, אני מנסה לחשוב, האם באמת הם... כן, אנחנו בנינו בעצם את המשימה הכללית ביותר, שהמטרה שלה הייתה לחבר את כל התחומים ביחד. אני מסכים איתך שזאת משימה שדורשת זמן, לדעתי זה שווה זמן, כי תלמידים קצת רוכשים עצמאות, ובמקום רק לעבוד בסביבה הנקייה, הם צריכים עכשיו להיות קצת יותר עצמאיים, אבל אם את חושבת שזה מורכב מדי לתלמידים, את יכולה לקחת את אחד מהמרכיבים פה, ולתת להם להתעמק רק בו. את לא חייבת לעבור על כל הסיבוב הזה, לעשות את כל המסלול, את יכולה להחליט שאת מתעמקת במודל, שאת מתעמקת בביולוגיה, יש לך כאן שאלות מנחות, שאת מקורות מידע, את יכולה להגיד לתלמידים, עזבו את משימת הסיכום, או את יכולה לתת לכל תלמיד לבחור היבט אחר. אתה תעשה מישהו... לחבר ביחד, לעשות קבוצה. נכון, או לעשות ג'יקסו. חלק מהתלמידים יהיו מומחים בהיסטוריה, חלק מהתלמידים יהיו מומחים בניתוח המתמטי, ובסוף הם צריכים להיפגש וביחד להמליץ. זאת אומרת, יש דרכים מאוד מגוונות. את לא חייבת לחשוב על זוג תלמידים שמתענה ומזיע עכשיו לעבור על כל הדבר הזה. את יכולה להיות יצירתית גם בהפעלה של הדבר הזה. אני אתן לך דוגמה, יש לנו בית ספר במחר, שעושה יום שכבתי על הקורס הזה, ותלמידים ביום אחד לומדים את כל הקורס, בג'יקסון. כל תלמיד בוחר פרק אחר ומתמחה בו. אני יכול להגיד לך שאני התחלתי את היחידה, את היחידות, ממש את היחידות המוקדמות, עם קבוצה די גדולה, זאת אומרת, אני עם 30 תלמידים. אני פשוט חילקתי אותם בשלוש יחידות, כל אחד לקח, כל קבוצה למדה את היחידה, ועשו אחר כך בין למידת עמיתים כזאת, היא באמת סגנון ג'יקסו כזה. ואני חושב שאם אפשר לקחת ולייצר 5-6 קבוצות כאלה, וכל קבוצה תעשה בדיוק את אותה משימה, ותחלק אותה ילדים בתוך ה... כל אחד יעשה משהו אחר, או כל זוג יעשה משהו אחר, אחר כך אפשר לראות גם את ההבדל בין הקבוצות, לאיזה מסקנות הם מגיעים. נכון, נכון, בהחלט, ג'יקסו זה פתרון מצוין, אבל אם אתם רוצים ללמד 30 שעות קורס, ואתם רוצים לעשות את המבוא למדעים, להתעמק בעניין הזה, אתם יכולים ב-15 שעות ללמד את החלק המובנה, וב-15 שעות לעשות עבודה. זה יכול להיות יופי של עבודה מסכמת, הרבה יותר מעמיקה מללמוד עוד תכנים ועוד תכנים ועוד תכנים. תלמידים לומדים בצורה יותר עצמאית, ועושים לכם משימה יותר יצירתית. זה מאוד מאוד תלוי בכמה זמן יש לכם, באיזה סוג של תלמידים יש לכם, ובאיך אתם מנהלים את הכיתה שלכם. אבל אנחנו נתנו לכם פה את המקסימום של הכלים. הרעיון? סליחה? רותי, התחלת לדבר. מישהו התחיל להגיד משהו? רותי, והנה... הרעיון של המשימה הוא מקסים. כן, אני מסכים שהוא דורס. ש... הרעיון מקסים, אבל צריך לעשות מידול של התלמידים שאנחנו מתעסקים איתם. ולמרות שאני לא עוסקת עם התלמידים שהם בתחתית שרשרת המזון, אני לא יכולה להגיד את זה כי הבת של רותי הייתה תלמידה שלי, אז לא כולם זה הבת של רותי. ובחיית, יש כאן תלמידים שאתה אומר להם להיכנס לאתר שכתוב באנגלית, באותו רגע איבדתי אותם. נכון. כמה אותיות באנגלית? ביי! אין תלמידים. אני לא יודעת את מי אתם מלמדים. אני יודעת את מי אני מלמדת.
אז עוד פעם אני אומר, אתם יכולים, אתם בהחלט יכולים להחליט שאם יש לכם תלמידים, אתם בתלמידים חלשים שמביא לו את המתמטיקה, והמידול זה נורא והיום, תתעמקו ברקע ההיסטורי, תעשו עבודה על, על מגפות בראי ביולוגיה, תדגיש את ההיבטים הביולוגיים בהתפשטות של מגפות מהעבר, אתם יכולים להרכיב עבודה שיש בה רקע היסטורי ומנגנון ביולוגי. בהחלט אפשר גם לעשות את זה ככה. אבל אי אפשר... זאת האמנות שלכם וזאת העבודה שלכם כמורים, להכיר את התלמידים ולהתאים את התוכן לתלמידים. רק שאי אפשר ללא הכרת תהליכי, ללא הכרת המידול והניתוח המתמטי, אי אפשר לשקול בצורה נכונה מה המשמעות של סגר, מה המשמעות של חיסון. אבל את יכולה... רגע, למה לא? אנחנו הרי לא... בואו נודה בזה, הם לא ילכו ויפתרו את בעיית הקורונה בארץ. לפחות לא בשנה הקרובה. אפילו הממשלה לא מצליחה. נכון, אז תתני להם את הנתוני מידול באופן קצת יותר גרפי, זאת אומרת, תפתחי להם את זה ותשחקי להם קצת עם המודלים, ותראי להם כשאנחנו עם ככה וככה חשיפה, אז זה מה שקורה, שיתן להם איזשהו טעימה קטנה. את התוכנית פעולה, בדיוק. עכשיו, אתם בהחלט... אני יכולה להגיד משהו? כן. אני לאחת, אני הראיתי לפני חנוכה לכל הכיתות שלי במשך כחצי שעה את הקורס, פשוט עברתי על כל הפרקים במהירות ואמרת להם, חבר'ה, שעה תקדישו לזה בחנוכה, אוקיי, תית קצת נגיפים, ככה תקראו, נדבר על זה אחרי חנוכה, ולכיתה אחת נתתי את ה, באמת לעשות את המשימה עם המכוון, כאשר לא כתבתי את כל המכוון, אלא רק התייחסתי לכמה היבטים, ואמרתי להם, חבר'ה, רשות, תעשו את המכוון, תעשו את העבודה, יש לכם 10% יותר, עשיתי את זה גם למען הקורס הזה, האם הוא, האם הוא כובש אותם, כן או לא, אף אחד, לצערי קרא, ואני מלמד בבית ספר טוב, אף אחד לא נכנס לקורס, אף אחד לא עשה גם את המשימה. עכשיו אני מלמדת על הקורונה, אז אני משתמשת בפרקים של הנגיפים ובפרק הראשון. אבל אני רק מספרת מחוויה אישית מצערת שהם יחזבו אותי. את נתת להם לעשות את המשימה לפני שהם למדו את הקורס? לא, לא הבנתי. כן, כן. אז למה שאני אעשו את המשימה? אבל אני חושב שבאופן כללי אנחנו מכירים את זה מתלמידים שכאילו כשאנחנו נותנים להם את האופציה הזאת, מעטי מעט יעשו אותה. כשיוצרים את זה כחובה או כאיזשהו משהו בתוך השיעור. לא, בסדר, אני רציתי לנסות. אני מבין אותך. אני התחלתי בשיעור רק את הברוכים הבאים למלרם כרגע, והייתה התלהבות מטורפת, הם אמרו שזה קליל, הם אמרו שזה מגניב, הם מאוד מאוד נהנו, כמובן שזה על חשבון זמן השיעור, ולא על חשבון הזמן הפרטי שלהם. האם... בסדר, אבל אני לא חושבת שיש טעם לתת להם את זה על חשבון הזמן הפרטי שלהם, זה לא איזשהו... לא, בסדר, אצלי, לי יש ויכוח עם כל שאר המורות לביולוגיה, שאני היחידה שמשתמשת בקורס הזה, והראיתי ואמרתי שיש פה דברים נהדרים וחבל, גם ללמד ככה על נגיפים, אז אני במובן הזה לא יכולה להיות חריגה, כי אוטוטו אנחנו עוברים למערכת אחרת, ולכאורה זה ההכנה למגמה, לבחירת המגמה בשנה הבאה, אז... האם עשיתם את זה רק עם תלמידים בכיתה, או שיש מישהו שעשה את זה כחובה של למבוא למדעים, אבל לא בשיעורים? עוד חיה. אני חושב שאם אני מנסה כזה דבר במבוא למדעים, עם כיתות שהן לא מוסללות ביולוגיה, אני מאוד בספק אם זה היה עובד. אם זה לא היה משהו בשיעור, זה חובה. אני מסכימה. אני מסכימה לגמרי. הם יבינו אולי, אולי. רוני, לא יודעת איך אתם מלמדים, אבל אנחנו בסגר, אנחנו מלמדים מהבית, התלמידים מול המחשב, יושבים
משמונה ועד ארבע, פעם בשבוע, חצי יום כזה בבית ספר, זה לא ממש זה. אבל אני אישית מלמדת... דווקא זה מאוד מתאים ללימוד במחשב. כן, זה מאוד מתאים ללימוד במחשב, אבל אני לא חושב שזה קורס שמתאים ל... אני התחלתי לעבוד עם תלמידי ביולוגיה בכיתה י' א', יש לי קצת זמן, אני החלטתי לעשות איתם, אני חושב שזה מספיק חשוב, והם באמת עפו על זה, אבל זה באמת תלמידים מאוד חזקים, אבל גם כן, אני מאמין שאם הייתי נותן להם לעשות את זה עצמאית, לא הייתי מקבל שום מענה. לא, מה פתאום אתה מלמד? כחובה. במודיעין. איך אתה מלמד? במודיעין. הם לא היו עושים את זה בבית על חשבון זמנם. גם אם לא הייתי מבטיח להם 10% ציון או כל דבר אחר. יש לי קבוצה של מבוא למדעים, לדוגמה של הפיזיקה. סליחה, אני פורשת, תודה. מי התחיל לדבר על הקבוצה של מבוא למדעים? אני מעניין אותי לשמוע. אני שמי פרחי. יש לי קבוצה של מבוא למדעים, של תלמידים שלומדים פיזיקה, ואין להם עוד מקצוע מדעי, ואז הם צריכים מבוא למדעים, ותלמידי... ביולוגיה, שאין להם עוד מקצוע מדעי או תלמידי כימיה. כלומר, קבוצה חזקה. כי 40 תלמידים חזקים. וזה יהיה להם חובה, הם יכולים להגיש את המשימות, אחרת לא יהיה להם מבוא למדעים. רציתי לדעת אם עוד מישהו ניסה את זה בצורה כזאת. אבל את עושה את זה, את עושה את זה עצמאית, כאילו, את נותנת להם, כאילו, זורקת אותם למים ולכו, או שעוברת על זה איתם? אני אתן להם איזושהי הקדמה, ואז פעם בשבועיים הם צריכים להראות לי התקדמות. אני חושב שזה, הם יכולים מאוד ליהנות מקורס כזה, יש כאן גישה בינתחומית, זה בדיוק, מבוא למדעים זה מקצוע שהוא יכול להיות בינתחומי, כאילו, אתם יודעים. אני אגיד לך איפה הדבר היחיד שמפחיד אותי זה המתמטיקה, כי אני בעצמי לא שוחה בתוך הדבר הזה בצורה טובה. אז דיברנו על זה, תיקח את המורה למתמטיקה, תשב איתו על זה כמה דקות, או שתיתן לו... אני לא מאמין שזה יקרה, אבל כן, אני מכיר את מה שנקרא, מכיר את, איך זה נקרא? את נפשות הפועלות. את נפשות הפועלות. נפש באמתו. אבל אני חושב שאני בסוף, אני אכנס לזה ואני אקבל לפחות את הבסיס כדי להעביר את זה אחר כך לתלמידים. אני יכול להגיד לכם שאצלי לפחות החוויה שלי שאם אני זורק את הילדים למתמטיקה, קודם דיברתם פה על אנגלית, מתמטיקה זה ביג נורנו, וזה לא משנה אם זה בארבע יחידות וחמש יחידות כאן. זה כאילו זה... הם ראו את FX, אז הם ישר שאלו, רגע, מה זה? מה? יש פה מתמטיקה? תראו, הקורס הזה מסמל אולי, זאת אומרת, הרעיון בלפתח אותו, זה קורס שאין דבר כזה במערכת החינוך, בלחיות, ולחבר ביולוגיה, להיסטוריה, למתמטיקה, למרות שמשרד החינוך רוצה. אני מקווה שבסוף תהיה למידה כזאת, כי יש כאן גם עניין ערכי של הוראה. אני מאמין שתלמידי פיזיקה וביולוגיה בכלל יכולים פה לקבל המון ערך מוסף. יש כאן המון פיזיקה בקורס הזה שהיא לא נאמרת, אבל הפרק במידול הוא פרק שאפשר לתאר אותו במערכות בפיזיקה, ותלמידי פיזיקה יכולים לעשות את החיבורים האלה. אני חושב שאתה צריך לזכור שזה פעם ראשונה, אני לפחות פעם ראשונה נתקל בקורס שמראה לילדים, למה הם צריכים ללמוד מתמטיקה? למה הם צריכים ללמוד ביולוגיה? למה הם צריכים ללמוד היסטוריה? למה זה מועיל להם בחיים? ומזה חיים? וזה היה, אני חושב שזה היה נפלא, וזה פתחנו דיון קטן לפני זה, והם ירדו על מערכת החינוך כמו שצריך, והכל היה בסדר. אבל בסופו של דבר, כשאמרתי להם, כשאני אומר לכם R0, למה מתכוונים שם בטלוויזיה, וכשאני אומר לכם שפעת ספרדית, למה זה חשוב לי לדעת את זה, וכל מיני דברים כאלה, ואז התחלנו לקאט בזה, אני חושב שהם נהנו. הם נהנו. זה בדיוק. דניאל, אתה חושב שהקורס הזה יכול להיכנס לסד עינויים של 30 שעות? תראי, אני חושב שאם את עושה את כל הקורס, 30 שעות, אני לא בטוח שיספיקו. נכון. אתם חיים... אני מדבר, לא, אבל תקשיבי, אני מדבר על באמת בליווי שלי. אני לא מאמין שאני יכול לשלח אותם וכאילו קדימה את הרבה. לא, אני מסכימה לגמרי. תלמידים אמרו לי שהם מעדיפים שלא יהיה אסינכרוני, וכשאני מסבירה להם, זה לוקח להם 10% מהזמן, מאשר להתמודד מול המצגות והסרטונים לבד. כמובן, תלוי מי המורה שמסביר. אבל הם אמרו, תעזבי אותנו מאסינכרוני.
גם כשכתוב אסינכרוני, תסבירי לנו. עכשיו, יש תלמידים שלא צריכים אותי, יאללה, לא צריך. אבל הרוב, יש לו תפיסות שגויות. אבל זה בסדר גמור, בגלל זה אני אומר, לפי דעתי, קורס כזה, שזה קורס מורכב, צריך את הליווי. אני לא חושב ש... אני אפשר רק להעיר הערה על הערכה? כן. אני התחלתי את הקורס שלך, את הקורס הזה, עם בנות של מבוא למדעים, ודווקא מאוד מאוד סקרן, מאוד מאוד טוב. מצד שני, באמת זה בליווי אישי, כמו שאני אמרה, אבל לגבי המשימה, אני כן חושבת שלרוב המורים פה, בסוף אנחנו לא רוצים לעבור, גם אם זאת הערכה חלופית, הם לא צריכים להרגיש עינוי כשהם עושים את המשימה, לא משנה כמה חשובה היא תהיה. ולכן, אני ההצעה שלי, אם תסכימו לקחת אותה מעולה, אבל ההצעה שלי היא לחשוב אולי עם קבוצה של מורים, אני יכולה לעזור לחשוב איתך ביחד, איך מפשטים את המשימה הזאת וגם את המכוון, ברמה שתהיה קצת יותר קלה, קצת פחות סעיפים, משהו קצת יותר ברור, כי בסוף האוכלוסייה שאיתה אנחנו עובדים ועם התלמידים שלנו, שאנחנו רוצים שהם יצאו עם טעם של כיף ועוד, ולא טעם של אוף, נחנקתי עם עבודה בסוף, זאת החובה שלנו בסוף להעיב עליהם את הסיפור הזה, ולא... אבל אל תעשי להם עבודה כתובה. חף של עבודה. למה לעשות להם עבודה כתובה? נראה לי איזושהי מצגת קטנה כזאת, או איזשהו סרטון, או איזשהו ריקוד שהם יעשו. בואו נעשה את זה החלופית קצת יותר מגוונת, דווקא להפך. אני לוקחת את ההצעה שלך, וצריך לעשות את זה משהו שהוא קצת יותר כיפי, יותר אולי שהם יעשו סרטוני הסברה, שהם... לא, אפשר לקחת את זה למקומות אחרים, מאלפים אחרים. זה בדיוק אבל המקום שזה מכוון אליו, אני מדגיש... כן, אבל זה בארבע, אבל חלקים אחד ושתיים נראים מאוד מאוד מורכבים לתלמיד. דוח מסכם ומצגת, מתאימה לכולם. החלקים האלה מרכיבים שאפשר לקחת את מה שמעניין את התלמיד. הוא לא חייב לעשות את כל המרכיבים. אם תלמיד רוצה להתמקד בהסברה, אם תלמיד רוצה... שוב, אתם צריכים להתאחס כאל גן שעשועים, שתלמידים יכולים לבחור מתקן ולעלות עליו. הם לא צריכים לעלות על כל המתקנים בלונה פארק הזה. אלא אם יש להם זמן והם מתעניינים. אבל חיים, אתה עוד פעם הולך לכיוון של עצמאות של למידה. אני מבין את הרעיון האוטופי הזה, שאנחנו מכוונים אליו ללמידה עצמאית, אבל אנחנו עוד לא שם. לא, אני אומר להורים, אתם יכולים להנחות את התלמידים לכתוב עבודה, או להכין סרטון, או לכתוב, לעשות סרטון הסברה, על היבט אחד, על היבט אחד. תראו, היו גם הצעות לכתוב מבחן עיוני לקורס הזה. לא, לא, ממש לא. לא, לא. בכל נוגע לאמת שבדיקת הערכות החילופיות האלה, הם סיוט גם מבחינתנו. ברור, אבל זה לא ששאלה. תשבי במצגת, תשבי אותם במצגת, תראי להם במקום ציון. בדיוק, את יכולה לעשות יום אחד של הצגה של עבודות, אחד מציג סרטון, כולם מציגים, יש להם 5 דקות להציג את העבודה, שניים, שלושה... זה לא לוקח 5 דקות, ובהצגה מספר 3, יש כבר מסדר הנופלים של כל הכיתה. בחייאת, יש כבר שמאמפים... מחלקים לחדרים. מדבר נורא מהר, מי יודע מה הוא מדבר? אני ביקשתי סלוגן מתלמידים, סלוגן. לא בנושא הזה, על ויסות טמפרטורת גוף. מי שיעשה סלוגן, הלכתי כמו אורנה, יקבל בונוס. וואלה חבר'ה, עד שזה לא היה חובה, לא עשו סלוגנים. או עד שאת לא נותנת להם לעשות את זה חצי שעה בזמן השיעור. או, זה הכי חשוב. בזמן השיעור עובד הכי טוב. נכון. אני חייבת להגיד שאני התחלתי לעבוד איתם בקבוצות קטנות, יש לי גם כיתה יחסית גדולה, וחילקתי אותם לזוגות או לשלשות לפי בחירתם, פשוט פתחתי להם את הזום, וקפצצתי במשך כל זמן העבודה שלהם בין הקבוצות, והיו באמת כאלה שפשוט רצו, והיו כאלה שמאוד מאוד התעמקו וקראו ושאלו שאלות ונכנסו לזה, וזה בסדר, גם תלמידים כאלה וגם תלמידים כאלה, ואני כן מסכימה עם מה שרננה אמרה לגבי המשימה, אני חושבת שאחרי שהם מסיימים קורס כזה של 30 שעות, ושוב, עשו אותו ברצינות יותר או ברצינות פחות, אני גם יכולה לראות בתשובות שהם נתנו, לשבת עכשיו ולעשות משהו ברמה של עבודת חקר,
תעשו פוסטר, תעשו מצגת. אתם חושבים שאולי אפשר לקבל, זאת אומרת, אני חושב עוד פעם, שום דבר כאן לא חובה. אפשר לוותר גם על מרכיבי משימת הסיכום. לא, אני מבינה, אין בעיה. אני... אין לכם זמן, ואתם... כתבתי לך הבוקר, אני התוכנית שלי זה לרתום אותם לאיזושהי הצגה מול הקהילה של הנושא, שיתחרו על מה הם רוצים לדבר, ושיתנו הסבר לאנשים שלא מבינים כלום, מבחינתי זה הכי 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 גדול שהם יכולים לעשות. בגלל זה אני חושב שסעיף 3 פה, בהחלט אפשר לקחת רק אותו, ולנסות פשוט לשכנע אנשים אחרים, אתם יכולים גם, לא יכולים לבחור את העניין של סגר או חיסון, זאת אומרת, יש כאן חופש, אפשר לתהלך את זה, אם מישהו רוצה לשבת איתי וחושב שאפשר לייצר מסלולים פשוטים יותר, אני אשמח, הייתה כאן הצעה מקודם של איזה מישהי. רננה. רננה התנדבה. כן, אז אני אשמח, רננה. אני אשמח מאוד. אפשר ליצור כאן במדריך למידה למורה כמה מסלול אחד או שניים פשוטים יותר, ובהחלט לעשות את זה קצת יותר פשוט. אני דרך אגב הרקתי שזה ייקח פחות זמן, אבל... אוטופיה זה דבר יותר טוב. תודה רבה רבה חיים.